כולנו ימין. רצינו ימין, קיבלנו ימין. רק אני אומר עכשיו, בוא נראה שיש ימין, מה עושה הימין. בוא נראה שהימין מעיז עזות הקדושה, כמו שעשה השמאל בעזות פנים. הם לא התביישו להחדיא אותנו לתת 53 מיליארד לבדואים. הם לא התביישו לחלל את השבת ולעבוד בשבת ולעשות מצעדים ולהכניס לבתי ספר תכנים של פדופילים וכל מיני כאלה וכאלה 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 ועוד מלא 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 בשנה וחצי. לא שלא היה לפני, כן? אבל בוא, אני אומר, הנה, ספגנו שנה וחצי של שמאל, של שמאל דוחה, של עזות פנים. ראינו, סבנו, הבנו, זה גם מה שהגדיל את כוחנו לשוב לשלטון, כי ראינו מה זה השמאל. אבל בואו נראה את הימין היום, איך הם מעיזים עזות לקדושה. זה המבחן שלהם, ואני מבטיח לכם שבשנים האלה, אם לא נראה ימין יציבה, אני הראשון שיבזה אותם. כי חיכינו כל כך הרבה שימין תשוב, שימין תהיה מקרבת. בואו נראה כמה הם מקרבים, ואין להם סיבה להתבייש, כי השמאל לא התבייש להחריב. אז לימין לא צריכה להיות סיבה לבנות מחדש את העם היהודי בארץ ישראל. ואני רוצה לומר לכם עוד דבר. רבותיי, זו מדינה יהודית. ככה אמר אפילו בן גוריון, שלצערי אפילו יותר ימני מהימינים היום. ולא רק שאנחנו היום מדינה עם ימין. אם תשימו לב, יש 32 חברי כנסת דתיים עם כיפות על הראש. כמניין לב, בוא נראה את הלב שלהם בקדנציה הזו. ויש עוד 32 חברי כנסת, חלקם מסורתיים, חלקם עם כיפות, חלקם בלי כיפות, ואפילו יותר חרדים ואוהבי השם בליכוד. ובוא נראה אותם מה הם עושים בשנים הבאות למען העם היהודי, ארץ ישראל, תורת ישראל ולומדי התורה. ואני אומר לכם שזה מבחן גדול לימין, זה מבחן גדול למסורת, לדתיים החרדים שנמצאים איפה שיושבים ממזרים בדרך כלל. זה מבחן ענק. והיום זה מבחן לכל מי שכביכול בחרנו ונבחר, להוכיח שיש לו עזות דקדושה, להחזיר את הרעה ליושנה. צריך לדעת מהיום לא לפחד. שאם שמאלני לא מפחד לומר את דעתו, להכפיש, לרמוס, לקלל, לאחל, אין לאיש ימיני, אין לאדם שיש לו חסד, תורה, מצוות ומעשים טובים, מה לפחד ולומר. צריך לדעת שמי שמהיום יוצא כנגד התורה או יפגע בלומדיה או חלילה יחלל את הקודש, זה הזמן להעיף אותו מכאן ולעולם לא לתמוך בו יותר. זו הזדמנות אחרונה לכל אחד ואחד מאיתנו רגע לפני שבא משיח. בין אנחנו באופן הפרטי להשקיע את כספנו רק בתורה, בין אנחנו באופן האישי להשקיע את זמננו רק לחסד, מצוות, תורה ומעשים טובים, ובין לחברי כנסת שהם נבחרו על ידינו, הדתיים, מסורתיים, חרדים, כיפות שקופות, ימניים, להיות שליחים נאמנים למכנה משותף אחד שנבחר: תורה, מצוות, יהדות, מוסר, ערכים ומעשים טובים.